בסרטון הדרכה הזה אני אדגים כיצד לחבר כתובת של דומיין או ליצור כתובת של דומיין בג'יסוט אוקיי? ג'יסוט היא מערכת uh, ש... של ג'ימייל, uh, של גוגל, שהיא, uh, סליחה, של גוגל, שהיא, uh, שאפשר לנהל שם uh, כתובות אימיילים uh, וכל מיני פיצ'רים נוספים שאפשר uh, לקרוא עליהם כאן ב, uh, בעמוד של ג'יסוט uh, פשוט מגיעים לזה. דרך גוגל uh, רושמים uh, G-Suite, uh, G-S-U-I-T-E, אוקיי, okay? ויש פה uh, את התוצאה הראשונה, Google, Google, uh, Google Workplace, אוקיי, okay? זה השם החדש שלו, וזה, זה נקרא גם G-Suite. אוקיי, okay. אז על מנת להתחיל אנחנו uh, נלחץ פה כפתור שנתחיל. אוקיי, okay, אם זה לא עובד, הולכים לניסיון חינם. ואז uh, מת, מתבקשים uh, פה uh, למלא פה את הפרטים, כמה עובדים, בינתיים רק אני, אני עושה הבא, אז אני רושם פה את השם הפרטי שלי, שם משפחה, ואני... Uh, כאן אני כותב כתוב את כתובת האימייל הנוכחית. אז אני פתחתי איזשהו חשבון רק לשם ההמחשה. זה החשבון ג'ימייל שלי. איפה זה היה? אוקיי. זה הבא. ואז הוא שואל, האם לעסק שלך יש דומיין? דרוש לך דומיין כמו example.com, אוקיי? אז כמובן, הדברים שנדרשים פה זה כתובת דומיין זה אחד הדברים הנדרשים, וגם אם יש אחסון זה, זה בסדר גמור, כי אפשר להגדיר שם כל מה שצריך. בסרטון הזה אני אסביר איך, לה, איך להגדיר את זה, דרך האחסון. איך לעשות את כל ההגדרות שזה יתחבר, אבל לא חייב uh, שיהיה אחסון בשביל לחבר לג'יסוט. כל מה שדרוש זה לפחות דומיין. אז uh, כאן הוא שואל אותי, כן, יש, פה נותן לי לבחור, uh, כן, יש לי דומיין, אז אני בוחר את זה, כן, יש לי דומיין, ואז הוא שואל אותי מה הכתובת של הדומיין, אוקיי? אז רק לשם הדוגמה, בואו ניקח איזה כתובת דומיין, אוקיי, ניקח, uh, ניקח את כתובת הדומיין הזאתי. זה כתובת דומיין שיש בבעלותי, סוליקתיר.com, זה הבא. להגדיר את החשבון באמצעות הדומיין הזה, אימיילים שיישלחו לסוליקתיר לא ישפעו מכך עד שתגדיר חשבון האימייל. אוקיי, אז פשוט מה שהוא אומר, אה, האם זה הדומיין או רק רוצה לוודא, אני עושה לו הבא. ופה אני לוחץ על אה, אישור. הוא שואל אם אנחנו רוצים לקבל אה, מידע נוסף, טיפים, כל הדברים האלה. בסדר, בוא נעשה לו אישור. אוקיי. אה, כאן אנחנו אה, מגדירים מה יהיה הכתובת אימייל. נגיד, אם אני רוצה שזה יהיה אינפו. אינפו או אופיס. אוקיי, okay, אז אני יכול להקליד את זה פה, בואו נשים פה info, uh, כאן אנחנו uh, נקליד איזושהי סיסמה ונשמור אותה בצד. אוקיי, uh, okay, בואו נעתיק את זה, קודם כל נראה שזה, שהוא מקבל את זה. כאן אני מסמן אני לא רובוט, אישור ואמשיך. כתובת האימייל שייכת לחשבון אחר. בוא נשים כתובת אחרת. אופיס. אוקיי? Okay. אז אני בחרתי אופיס, שטרודל סולי קטיר. אוקיי? אני מגיע לאזור הזה, בוא נשים פה את הסיסמה. של הג'ימל, שיהיה לי את זה בצד, ואני לוחץ פה, הבא. אוקיי, פה אני שם את הסיסמה, הבא. לפעמים הוא יבקש את המספר טלפון, בואו ניתן לו מספר טלפון, אוקיי. ונקבל הודעת טקסט, בבקשה. התהליך הזה לא תמיד קורה, אבל במידה והוא קורה, אז אפשר uh, ללכת לפי הנחיות ולקבל ב-SMS uh, את המספר שצריך להקליד, שבע שתיים, ארבע, אמת, ואישור. אוקיי. אז כאן הוא נותן לנו פה את העלויות של, ה, של התוכנית, יש פה במטבע, בוא נגיד, של דולר. יש את ה-flexible plan. אנחנו נעשה next, אבל אחר כך אפשר ליצור בצ'אט עם G-Suit, יש להם צ'אט, תמיכה בצ'אט, ולהגיד להם שאנחנו רוצים... את התוכנית, יש שם כמה תוכניות, בואו נסתכל על התוכניות של הג'י סווט, פשוט הם נותנים את זה כברירת מחדל, אז אם נסתכל על התמחור שלהם, הם נותנים את ה, כנראה את החבילה הזאת כברירת מחדל, אבל אם יש לכם רק אימייל אחד, אז אתם יכולים לבקש מהם להחליף את זה לביזנס סטארטר. בכל מקרה, Uh, לא גובים לכם כסף, כי יש פה uh, ניסיון של, uh, של כמה ימים, אוקיי? Okay? אבל בזמן שאנחנו, או לאחר שאנחנו נפתח את החשבון, נגיד להם, אוקיי, okay, תגדיר, תגדירו אותנו לביזנס סטארטר. ברגע שאנחנו נפתח חשבון, אפשר ליצור קשר איתם דרך הצ'אט. אז אנחנו נחזור בחזרה. נעשה פה נקסט. הנה, יש פה 14 יום פרי. Uh, 14 ימים לניסיון. אוקיי, okay. אז uh, פה צריך כבר, uh, זה השלב שצריך uh, למלא את הפרטים. Uh, כתובת וכל הדברים האלה, אז אני אמלא ו... ואז אעשה נקסט, אני אעצור את הוידאו, כי מבקשים פה כרטיס אשראי. למרות שלא מחייבים עדיין, אבל מבקשים את זה. אז אני אעצור את הוידאו ואני אמלא את הפרטים. טוב, אז מילאתי את הפרטים וזה uh, המסך שהגעתי אחרי שלחצתי על שלח. ואומר לנו שהחשבון גוגל הוא פשוט uh, נוצר, רק כאילו לא החשבון של האימייל נוצר, אז יש לי את החשבון הזה עכשיו, אופיס, סודל, הוא נוצר אבל הוא עדיין לא פעיל, אוקיי? בואו נלחץ על קונטיניו טו סטאפ, פה זה התהליך שאנחנו גורמים לחשבון הזה להיות פעיל על ידי פעולות ספציפיות שאני אדגים איך לבצע, אז נלחץ על קונטיניו טו סטאפ. נעשה פה נקסט. אוקיי, וריפיי, וריפיי, אנחנו צריכים לעשות... טוב, אז אנחנו צריכים uh, לעשות פה את הווריפיקציה של הדומיין, זאת אומרת לאשר שהדומיין בבעלותנו, נעשה פה וריפיי. Uh, ויש פה uh, אופציה ש... Uh, la, uh, רשום פה txt וריפיקיישן, בוא נעשה... נראה איזה עוד אופציות יש פה, יש פה שזה הכי מומלץ, את ה TXT ו-C name וכל הדברים האלה, מנים טכניים שכל האופציות האלה, כשאנחנו נלחץ על זה next, הוא ייתן לנו מה אנחנו יכולים להשתמש בשביל להגדיר. עכשיו, אפשר להעביר את, את, ה את הנתונים לחברת האחסון או למי שמנהל לכם את הדומיין והוא יקליד את הנתונים, בסרטון הזה אני אדגים איך אני עושה את זה. אז בואו ניכנס ל... Add meta, add meta Tags, בואו נראה, Add Meta Tags. Add Meta Tags זה אה, לא, אה, להיכנס לתוך האתר בדף הבית ו, ולשים את זה בהום פייג', אוקיי? בואו נלך על הרק... מה, ש... מה שמומלץ, בואו נש... בוא נלך על מה שמומלץ. לא רוצה לסבך פה את הסרטון, נעשה פה Next. Continue. אוקיי, okay. אז בחלק הזה יש פה הסבר כיצד לעשות את זה, אוקיי? Okay. צריך לגשת למי שמאחסן את האתר, אוקיי? Okay. הוא מסביר פה uh, להיכנס למערכת, ואז להעתיק את, את הקוד הזה באזור שנקרא DNS-Record, אוקיי? Okay. תחת סקשן של TXT. הוא נותן פה הנחיות איך לעשות את זה, אוקיי? Okay. ואנחנו נעשה את השלבים שהוא מסביר לנו, אוקיי? אז בואו נעשה לזה קופי, שלב ראשון. וניכנס אה, למערכת האחסון. ניכנס למערכת האחסון. במערכת האחסון יש אזור שנקרא אה, Zone Editor, אוקיי? תחת דומיין Zone Editor. עכשיו, זה שונה מ... הפאנל הזה שונה מחברה לחברה, יש להם פאנלים שונים, צריך לשאול ולבדוק איפה הם מעדכנים DNS. DNS זה קיצור של Dynamic Name Server, זה הכתובת ששולטת ב... לאיפה יוצג הדומיין, לאיזה... לאן אנחנו רוצים להפנות את האימיילים, לאן אנחנו רוצים להפנות את האחסון, איפה האתר נמצא, איפה האימיילים נמצאו, שם מנהלים את ה... את הנתונים האלה. לפעמים הנתונים האלה מתנהלים במקום שרכשתם את הדומיין, ולפעמים מתנהלים באחסון. זה מאוד תלוי בהגדרות, וזה תלוי מה הגדירו לכם בהתחלה באחסון. אבל בכל מקרה, אפשר ליצור קשר עם חברת האישון ולבקש מהם לבצע את הפעולות האלה, או לשאול אותם לחלופין, איך אני יכול להגדיר דברים ב-DNS. אז ככה, אנחנו ניכנס פה uh, לזון אדיטור ואנחנו נלך ל-manage ואנחנו רוצים TXT, נכון? הוא ביקש מאיתנו TXT, נבחר TXT ו add Record. ואז זה פותח לנו אופציה לשים פה רקורד. אנחנו מעתיקים לפה... נראה... זה צריך להיות TXT. ואנחנו מעתיקים לכאן את השורה ש, של ה... נסגור את זה... את השורה הזאת שהעתקנו, אוקיי? ואז זה אומר גם לשים... שטרודל באזור הזה. לפעמים okay, okay, זה, זה לא מתקבל, אז בואו נראה איזה עוד אופציות הוא נותן לנו, או leave blank, אוקיי, אז אם לא, אז פשוט להשאיר נקי, בלי כלום. אוקיי, okay, הוא לא נותן לנו לבצע את זה, בואו נראה איזה עוד אופציות. ואז הוא אומר, your host can require to enter your domain which looks like your domain. אז לפעמים מה, ש... מה שקורה, לפעמים צריך לה... להקליד את, האימה, את הכתובת של הדומיין. אז בואו נקליד את הכתובת של הדומיין. sotter.com ואז נקודה בסוף, אוקיי? Okay? אז זה או להשאיר את זה ריק, או שטרודל, או אה, להקליד את הכתובת של הדומיין שלכם, ונקודה בסוף, ואז לוחצים Add Record, אוקיי? אז אחרי שביצענו את זה, אנחנו הולכים, ניגשים ל verify My Domain, בואו נראה שזה עובד. שוב פעם, אפשר פשוט מאוד להעתיק את כל העמוד הזה ולשלוח... לחברת האחסון, והיא תעשה זאת בשבילכם, ואז אחר כך אתם יכולים לחרוץ על Verify My Domain. אחר כך כמה שניות, רשוי פה שזה יכול לקחת גם חמש דקות, אז אני אעצור את הסרטון. יופי, אז מה שקורה, הנה 33 אחוז, אנחנו בתהליך, Verified, אוקיי? Okay? אז הדומיין אה, אומת, שהוא בבעלותי, והכל טוב. אה, שלב הבא, Create New User, בואו נעשה את זה, Create. ליצור משתמש, continue, ו-continue. פה אנחנו, אה, הרי ג'יסוט גובה אה, 6 דולר לכל משתמש. אם יש לכם כמה חשבונות אימיילים נוספים, אז אפשר להוסיף אותם כאן. הוא גובה, אה, אפשר להסתכל בתוכנית של העלויות, אה, כמה אפשר לפתוח אה, דומיינים בכל חבילה. כמה כתובות, סליחה, כמה כתובות אימיילים אפשר לפתוח בכל חבילה. אבל המ, המ, המינימום זה כתובת אימייל אחת שהיא כבר מוגדרת, נעשה פה קונטיניום. בוא נעשה את זה עוד הפעם, מה קרה? נעשה את זה עוד הפעם, מה פספסנו פעם, add well, בואו ננסה להוסיף פה, נוסיף פה שוב פעם את הפרטים, אוקיי, okay. office, office ו... save user already exists, אז זה קיים, בואו נראה למה הוא לא נותן לנו Hmm. טוב, אז כנראה שאנחנו לא צריכים את, ה, את השלב הזה, כי כבר הוא מוגדר. Activate uh, gmail for Solicator, אז אנחנו צריכים לעשות את האקטיבציה, הפעלה של זה, שזה גם תהליך. האם אתה מוכן להתחיל בהפעלה שלו? בואו נשמח את הכל. נלחץ קונטיניו. אוקיי. אז כאן אנחנו מגדירים דבר שנקרא MX. ה-MX נותן שליטה לגוגל על האימיילים, אוקיי? שוב פעם, את הפרטים האלה ניתן להעביר לחברת האחסון במידה ואתם לא יודעים איך לבצע, אבל אני בסרטון הזה אדגים איך אני מוסיף את זה, אוקיי? אז קודם כל נלך לפי ההוראות. זאת אומרת, delete your old MX settings. בואו נלך ל... לא, אתו, אה, אותו... אותו zone editor, ונראה אם יש לי פה mx setting. אין לי, אוקיי? אם היה לי, אז הייתי עושה... בואו נראה. נעשה all. בעצם יש לי פה. אז יש לי את זה, נעשה לו delete, קוטינו, כי זה mx. בואו נראה אם יש לי עוד אחד mx. לא, היה לי רק אחד, אז עשיתי לו delete. יופי. והשלב הבא, זה פשוט מאוד אה, להוסיף את ה... את הפרטים האלה, את ה-MXL, אז אנחנו נוסיף את הראשון, נעשה לזה קופי, פריוריטי eh, 5, בואו נלך לפה, נלך ל Add Record, נבחר MX, פריוריטי 5, נשים את הכתובת שהעתקנו כאן, ובנים, בנים פה, אנחנו נראה מה אומר לנו, זה אפשר לעשות איזה שטרודל, לא, זה לא נותן, אפשר להשאיר את זה בלנק, זה לא נותן, אז כנראה אנחנו צריכים להקליד את הכתובת של הדומיין ונקודה בסוף גם, okay. אז אני עושה add record, הוספתי אחד, אז הנה זה יתווסף לי כאן, אוקיי? Okay. ואני רוצה להוסיף את השאר. אז אני הולך לזה, מעתיק אותו. זה אותו דבר גם 5, אני עושה Add Record, MX, 5, ולוחץ Add Record. יופי. הבא אחריו, זה 10, זה Add Record, MX, 10, add record. יופי, ואחריו, וגם 10, add record, mx, 10, add record. יופי, אז מה שעשיתי, שמתי את כל ה... הגדרתי את כל ה-mxים כפי שהוא ביקש, ואני לוחץ activate gmail. עכשיו הוא בודק. שהגדרתי את זה נכון. חכה כמה שניות. אוקיי, אז הוא אומר אה, שחסר לי את הראשון. אוקיי, באמת פספסתי ב את הראשון, יכול להיות שהיה שלא הוספתי את זה, אוקיי? יכול להיות שהוא לא, לא כתב את זה לפני כן, אה, ובגלל זה לא הוספתי, אז בואו נוסיף את זה. בואו ניקח את זה, נעשה איזה קופי, וזה פריורטי אחד. נלך לכאן, עד רקורד, mx, אחד, ו... יופי. אז למעשה צריך להיות לי חמישה רשומות כאלה, אוקיי? אלה הרשומות. אני אקרא אלט 1, אלט 2, אלט 3, אלט 4, וה... והחמישי שהוא למעשה הראשון, אין פה אלט בכלל לפני זה. אנחנו רואים שגם הפריוריטי שלו היא 1, אוקיי? אני מגדיל את המסך שתוכלו לראות. זה כל ההגדרות שאנחנו צריכים מבחינת האקטיבציה, אוקיי? זה השורות. אוקיי, אז אנחנו חוזרים בחזרה, נעשה לו זה ריטרי, תבדוק שוב. יופי, נראה שהכל סבבה, וזהו. אה, זהו, אז יש לנו סקיפ for now. מה זה סקיפ for now? הקטע של היוזר, אם זה, אם אנחנו רוצים ליצור יוזר נוסף, אוקיי? זה לא קטע של לחבר את היוזר שיצרנו. הרי היוזר שלנו זה office, strudelsolid.com. אם אנחנו רוצים ליצור נוספים, אנחנו יכולים לעשות פה אה, קריאט, אבל אנחנו לא צריכים כרגע, אז נעשה סקיפ for now, ולמעשה, מה אומר לנו? בוא תנסה לראות אם זה עובד, try now, try, try out gmail and other apps, טוב, אפשר לנסות ש... ש... אם זה עובד, הכל טוב. Uh, בואו נעשה פה try now. ניכנס לג'ימל, ונכתוב אימייל, uh, uh, email, composed e-mail, ונשלח ל... נשלח לאחד האימיילים שלי. נעשה פה בדיקה. send. אוקיי, okay, למעשה, הכל כבר מחובר. אנחנו יכולים כבר להשתמש בחשבון של האימייל, וזה... נראה... אה, אוקיי. אנחנו בטעות נכנסנו ל שלנו. אוקיי, בואו... זה לא מה שהיה אמור להיות, אנחנו צריכים לעשות את ה... הדרך... דרך לכתוב את האימייל, אז אנחנו לא נכנסנו למקום הנכון. בואו נחזור בחזרה. אוקיי, בואו נלחץ כאן. אה... בוא נעשה כזה דבר. אוקיי, הנה. אז יש לי את החשבון אה, אימייל של אופיס שטרודל סוליקטיר, אני רוצה להיכנס אליו. כי כרגע איפה שהייתי זה הייתי בחשבון של, של הג'ימל. יופי, זה החשבון ג'ימל שלי, אוקיי? זה החשבון ג'ימל שלי. בוא נעשה. זה החשבון של האימייל שלי, ממנו, אנחנו יכולים לראות, שממנו, האימייל של הכתובת של הדומיין, סליחה. אז זה office.todayl.solic.com, זה החשבון אה, של האימייל תחת הדומיין, ואנחנו רואים שזה ממשק שהוא אה, כמו ג'ימייל, כן? אבל כל האימיילים מתנהלים מהשרתים של גוגל, שרמת האמינות שם היא הכי טובה בשביל אה, אה, שליחה וקבלת אימיילים. אז אני רוצה לשלוח אימיילת בדיקה, נעשה פה טסט, this is test send. אוקיי, okay. אז בואו נבדוק שזה הגיע. אוקיי, okay, יופי, זה הגיע. הלו, זה הראשון ששלחתי בטעות, בואו נמתין שנייה שוב פעם. כמה שניות. שזה לא בא לא. בא לספאם, אוקיי, טוב, האימייל לא נשלח עדיין, אה, כיוון שצריך לפעמים לחכות עד 72 שעות, אה, לפעמים זה קורה, צריך לחכות עד שזה, ה-IMAX אה, יתעדכנו באופן מסונכרן אה, דרך הספקיות האינטרנט, אז אה, זה לוקח עד 72 אה, שעות, אז מומלץ לבוא לבדוק אחרי זה. יום או משהו כזה, ולראות שזה תקין, אפילו תוך כמה שעות זה גם יכול להיות. זה קורה לפעמים שזה לוקח קצת יותר זמן, אבל זה עד 72 שעות. אני מציע לבדוק כל 6 שעות אם זה חזר לעבוד, אוקיי? במידה וזה לא עבר זמן של יום לפחות, אז אפשר ליצור קשר עם התמיכה של Gsuit. עכשיו, Uh, אני אסביר איך ליצור קשר עם התמיכה שלהם בצ'אט, וגם איך uh, להחליף את החשבון, uh, מ... הרי בהתחלה uh, בחרנו בברירת מחדל שלנו תוכנית שעולה 18 דולר, ואנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים את המינימום, כן? אז ככה, uh, יש פאנל שנקרא אדמין uh, של ה... של הג'יסוט, של הגוגל עם כל ה workplace וכל הדברים וכל הפיצ'רים הנוספים שאפשר להשתמש פה, זה הפאנל הראשי. אי, אני אסביר איך להגיע לשם דרך גוגל. בגוגל רושמים ג'יסוט. ג'יסוט, אוקיי, וזה הכתובת למטה, admin.google.com, רוחצים על זה. ואז בוחרים את כתובת האימייל, אוקיי? כתובת האימייל שלכם, שזה, שיושבת תחת הדומיין, כן? ובשביל ליצור קשר עם התמיכה אפשר ללחוץ פה על סימן שאלה. וקונטקט ספורט, ואפשר uh, ליצור קשר עם ה... בוא נגיד... Uh... לפעמים הם נותנים uh, תשובות uh, במאגר התשובות האוטומטי שלהם. ואז אם אתה לא מוצא את התשובה הנכונה, או שאתה רוצה ליצור את הקשר, פשוט אתה לא מסמן את התשובה האחרונה שזה זה לא המצב, ואז הם נותנים לך אופציה של לחזור לך ב... לדבר איתך בצ'אט כאן, או בטלפון, או באימייל. אז אני רוצה למשל בצ'אט, אני אעשה קונטיניו, ואז יבוא נציג ויתחיל לשוחח איתי. עכשיו, כמובן זה, יש פה כמה שפות, אבל אני לא חושב שיש פה בעברית, אז צריך קצת אנגלית בשביל זה. נעשה סטארט צ'אט, ואז נפתח ה... האזור של הצ'אט ואפשר לשוחח. עכשיו, זה במידה ויש איזושהי בעיה, לא יודעים איך לפתור איזה משהו, רוצים לשאול את, את התמיכה של גוגל. עכשיו, אני אסביר איך להוריד את, ה, את הסאבסקריפשן, את התשלומה של ה-18 דולר, להוריד אותו ל-6 דולר. אז יש לנו פה את בילינג, מנג' סאבסקריפשן. אוקיי, לוחצים פה על גוגל וורפלייס, ביזנס פלן. ואז טה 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 יש פה upgrade או downgrade, לחצים על זה. ואז אנחנו עושים downgrade לזה, אוקיי? Google Workplay Business eh, Downgrade, אוקיי? אז זה עושה downgrade ו-GET Started אוקיי? אומר לנו מה, מה התוכנית הזאת היא כוללת בתוכה, זה GET Started ואז... הולכים פה לצ'ק-אווט, ואז מתחיל לגבות מאיתנו את הסכום בדולרים, כמה זה? 6 דולר. אבל ברגע שאנחנו לוחצים על צ'ק-אווט, אנחנו כבר מאבדים את ה-14 יום חינם, אז אפשר לעשות את זה לפני שה-14 יום פגים, או פשוט לעשות את זה עכשיו, אם זה לא משנה כל כך, ולבצע את התשלום, אוקיי? זהו, זה בקשר לזה, ואם יש שאלות, תעדכנו אותי. יאללה, ביי.